שם בנימין נתניהו. בנימין נתניהו, אין מילים לתאר אותך. אין מילים לתאר את הסלידה, הגועל והרתיעה שאנחנו חשים ממך. אתה ראש הממשלה השנוא ביותר שהיה כאן אי פעם. אין סליחה ומחילה על מעשיך. אוהדיך באטימות רבה מגיעים אל משפחת פרקש השכולה, מגדפים ומאכלים מוות, אומרים שאלוהים נתן להם מה שמגיע להם. הם לא מעודדים אותך אף פעם, הם באים לגדף את מי שלא מוכן לשאת את הביזיון שאתה מטיל עלינו. בנך יאיר משווה את הקיבוצים לגרמניה הנאצית, מיקי זוהר מבזה את כבודם של הוריו של הדר גולדין, אמיר אוחנה העבריין הרס את הפרקליטות ובתי המשפט ועכשיו גם את המשטרה, משטרת ישראל הפכה למיליציה של ארגון פשע שאתה עומד בראשו, מינית את דוד אמסלם לשר איש עילג חסר תרבות ומוסר, והוא מעל בימת הכנסת מבזה אותנו, משקר ביודעין ומפיץ שקרים. הוא אומר שאלפי מפגינים מרביצים לשוטרים. אסנת מארק עבד לקקן תמנה שופטים בישראל. שלמה קרעי מתגזען על העלייה הרוסית. ליצמן ודרעי עוזרים לך לשדוד את הקופה הציבורית. אין מחילה מושחת, אין מחילה על ההרס וההתעמרות בנו האזרחים. בשנות ה-30 היה צורר ליהודים, הוא היה בגרמניה, והוא התנהג בדיוק כמוך. שיסה, הסית, הרס, מחק את הכנסת, הרס את בתי המשפט, הטיל אימה על שופטים בדיוק כמוך. בנימין נתניהו, אתה וכל השותפים שלך תגיעו לבית המשפט. הרבה אנשים טובים ונחושים ילחמו בך עד חורמה. לא ניתן לך ולעבדים שלך לכונן כאן דיקטטורה. אתה תצטרך להרוג אותנו קודם. אין מחילה ואין סליחה לך ולשותפים שלך. אנחנו כאן עד שתצאו מחיינו. יאללה לכל זה. אז אתם זוכרים שהוא ישב ברעיון, הוא נסע לאיזה מקום ואז הוא אמר אני אפתיע את קרן שם
לא מרציאנו נדמה לי ישב במופד ואמר אני אפתיע אותה בשאלות, ואז שאלה אותו שאלה קטנה, היא אמרה לו אתה תבקש חסינות? אז מה הוא אמר? מה פתאום? ואז עברו כמה חודשים והוא ביקש החזרי מס, אבל זה לא היה הוא, זה היה מישהו ביקש בשמו, אז שאלו אותו איזה הוא ביקש החזרי מס, אז מה הוא אמר? מה פתאום? ואתם זוכרים שלא מזמן שאלו אותו גם אם הוא חתם על המסמך של הצוללות, אם הוא יודע מי חתם על המסמך של הצוללות, אז מה הוא אמר? מה פתאום? אתה פשוט מאוד שקרן. ואז שאלו אותו אם הוא מכיר איזשהו הסכם על מטוסים מאיחוד האמירויות, אז מה הוא אמר? מה פתאום? ואז הוא הבטיח לכם ריבונות בראשון ליולי, וכששאלו אותו אבל אתה הבטחת ריבונות בראשון ליולי, אז מה הוא אמר? מה פתאום? ואז הוא ביקש טיסה במטוס פרטי לארצות הברית, למרות שאנחנו בונים לו מטוס שלם. ואז הוא אמר, זה לא אני ביקשתי, ביקשו מההבטחה, נכון? אז מה אנחנו אומרים לו על זה? מה פתאום? ואתם זוכרים שהוא קיבל מניות במתנה, קיבל מניות בטעות, ושאלנו אותו, קיבלת מניות בהנחה? אז מה הוא אמר? מה פתאום? אפשר להמשיך עד ונשוך, ואנחנו פה בראש העין, ובראש העין גר פה עוד אחד, שהוא הבטיח לנו כל מיני דברים. עציץ, ואז אחרי שהוא הבטיח לנו כל מיני דברים, שאלו אותו, אבל אתה הבטחת לא לשבת עם ביבי, ואז מה הוא אמר? זאת הייתה האמת שהייתה נכונה? ואז אמרו לו, אבל אתה הבטחת לנו שאתה תקדם חוק לשתי קדנציות, אז מה הוא אמר גם על זה? שזאת הייתה האמת שהייתה? נכונה! ואז אמרו שאתה גם הבטחת לנו חוק, שבחוק הזה אתה תגיד שראש ממשלה לא יוכל להיות מועמד לפלילים, אז מה הוא אמר שהייתה האמת שהייתה? נכונה! ואז היה עוד חוק, ובחוק הנוסף, אתם זוכרים זה חוק חדש, שאמרו שנשיא לא יכול להיות מואשם בפלילים, וגם על זה זאת הייתה האמת שהייתה נכונה, וגם במערכת הבחירות, החבר'ה האלה אלופים, במערכת בחירות הוא הבטיח לה, אני יכול להמשיך, אם אין לי פה לילדי הוא יעזור לי פה, חבל על הזמן, אין לי בוא רגע, ואז היה חוק שגם נשיא לא יכול להיות מועמד עם מואשם בפלילים, אז מה זאת הייתה האמת שהייתה? נכונה! הוא הבטיח לנו חקירה, בשביל זה אנחנו פה להגיד לו מה קורה עם החקירה, זאת הייתה האמת שהייתה? נכונה לשאלה! אנחנו נסיים עם החבר השקרן שלנו, שיש לנו תשובה, יש לנו שאלה שאין לנו תשובה אליה, אבל אנחנו חושבים שאנחנו יודעים להניח אותה, כששואלים את ביבי עם ההוגות של שר הטעימות, אז מה הוא יגיד לנו? מה פתאום? רק שמח, אני יודע. מה פתאום? לוועדת החקירה, מגיש להם כתב מינוי ואומר, הנה השופט שיעמוד בראש ועדת החקירה, זה כתב המינוי שלכם, סעו לדרך. ומאחר והוא לא עשה את זה, ולפני זה אנחנו דיברנו כאן על כל הבטחות הסרק שלו, מבחינתנו עד שזה לא קורה, זה לא קורה, כי מבחינת נתניהו, אם הוא יעז לעשות דבר כזה, הלכה הממשלה, והמצב של בני גנץ הוא מאוד מאוד קשה בסקרים. זכרו דבר אחד, אבי גבאי היה 10 מנדטים לפני שבוע, לפני הבחירות, ואלמלא הם התחננו במוצאי שבת שמאז לא היה סקרים, הם גם לא היו עוברים את אחוז החסימה. ולכן מי שהיום 7-10 בסקרים, הוא כנראה לא יעבור את אחוז החסימה, וזאת הסיבה היחידה שגנץ לא יכול לעשות ועדת חקירה. ועכשיו תבינו למה אנחנו צריכים להמשיך ולהבין כאן. זהו.
I love you.